אוי, זה תמיד עושים ככה, רוב הלילה. הלו, היום החמישי לחודש אוגוסט 1971, ראיון עם מר שרס, שין רייש סמך, או שרשבסקי. מה שמך הראשון בבקשה? שרשבסקי או שרס שמעון. הנושא יהודי לטביה בשלהי מלחמת העולם הראשונה. המראיין דוקטור דוב לוין. המהירות 4.75, השפה עברית וגם רוסית או גרמנית יהיה, אני משער. ו... כן, זה יותר פה, אני אשאל קודם את השאלה הראשונה. מר שרש הנרבד, לפני שאנחנו ניגש לנושא על הלנדסוור והשתתפות יהודים בתוך הלנדסוור, ואולי גם תספר מה האפיזודה שלך ומה אתה זוכר על ההשתתפות שלך בכל המערכת הזאת, כי אז היה... הייתה סיטואציה די מסובכת בלטביה, היו כמה צבאות, בכלל בכלל בלטיקום. מי נלחם נגד מי, ולמה, ולמה, ומה רצו היהודים, מי היו היהודים, אם אתה זוכר שמות של יהודים, זה חשוב מאוד. אז אני מבקש ממך לפני זה, אם אתה יכול לספר איזה אפיזודות מילדותך, שהרי אתה יליד ריגה, מה אתה זוכר על... נושא צבאי בקרב יהדות ריגה או איזו התנגדות בזמן הפוגרומים או משהו כזה, בבקשה. הראשונה רציתי לציין אפיזודה קטנה, מה שנשארה לי מילדותי. זה, אנחנו גרנו בסביבה של רוסים, סטרוורים. על יד המנזר שלהם היה לאבא המנוח חנות של כל מיני כלי עבודה בשביל נגרים, בשביל בנייה. באותו הבית בקומה שלישית אנחנו גרנו. בשנת 1905, אחרי זה הרבולוציה לא הצליחה, התחילו צ'ורנאיה סוטניה, המאה השחורה. אמירה שחורה, השחורה, לעשות הפגנות, ואנחנו מאוד פחדנו, זה יהיו פוגרומים, מפני אנחנו גרנו שם לא הרבה משפחות יהודיות, ומפני זה מאוד פחדנו. ביום בהיר אחד, אבל כן, אבל קודם רציתי להגיד, זה אנחנו תמיד שמענו, זה יש איזה בחורים יהודים, חשב, אני חושב זה היום מבונד. עכשיו אתה חושב, אז לא ידעת. גם כן ידעתי זה מבונד. והם עושים איזה דבר ועושים איזושהי התנגדות או הגנה ליהודים. וביום בהיר אחד ראינו הפגנה גדולה עם התמונה של הצאר, עם דגלים רוסים. הם הלכו וצעקו, ואנחנו מאוד פחדנו. ומול בית שלנו היה דרך למנזר, ומולנו ימינה היה סמטה קטנה, ושם היו מחסנים של עץ. פתאום, לא רחוק מבית שלנו, מאיזשהו בית, אנחנו ראינו איזה צל, איזה בחור אחד יצא ורץ לסמטה ובדרך ירה מאקדוח בתוך ההפגנה. אחריו באו עוד כמה בחורים, אחד אחרי השני, והם ירו להפגנה הזו. הם היו יהודים? זה היו יהודים, הבחורים האלה. זה אתה בטוח? כן, 100%.
והם, וההפגנה הזו כבר לא יצאה מזה, והם, היו שם כמה פצועים, היינו לקחו אותם, והם התפזרו במשטרה, והיא פחדה להיכנס לסמטה הזו. אחרי בערך חצי שעה באו איזה 50, אני חושב, היו קוזקים על הסוסים, ונכנסו לסמטה הזו. אחרי זה אולי חצי שעה אנחנו ראינו, זה הם הביאו משם איזה 5-6 בחורים יהודים. אסרו אותם. אסרו אותם. לאן הם נסו והביאו אותם לא ידוע. אבל רציתי לציין, בשנה הזו כבר היה הגנה, והיו בחורים עצמית. באמת זה היו גיבורים, מה שעשו בשבילנו, בשביל ההגנה שלנו, עשו הרבה מאוד. זה מה שאני ראיתי בעצמי, וכל החיים שלי אני לא יכולתי לשכוח את זה. ואני שמח אם זה נשאר בשביל דורות הבאות. טוב, זה, כן. תודה רבה. יכול להיות שזה באמת עדות יחידה על, על, על האפיזוד הזאת. ואתה אומר שזה היה באזור של סטרוברים. כן. בריגה של בריגה. אז. זה היה, זה היה שם מוסקו פורשטה, אמרו, מוסקו פורשטה. זהו, זה ידוע, מוסקו פורשטה, מה היה גטו בזמן... אחר כך. כן, כן, במלחמת העולם השנייה היה שם הגטו. אנחנו גרנו שם, שם אני נולדתי, שם היינו הרבה, והייתי בסביבה של הרוסים ו... עכשיו... תראי בבקשה לספר, הייתה על מלחמת העולם השנייה. מלחמת העולם השנייה הסתיימה ב-1918. הראשונה. הראשונה, סליחה. הראשונה, ואתה היית אז כנראה בן... 18. 18, בעצמך. אתה יליד 1900. אני נולדתי ב-24 בפברואר 1899. אז... בריגה. בריגה. ובמלחמה גופה אתה עוד לא השתתפת כי היית צעיר מדי, אז דווקא נפל בגורלך להשתתף במסגרות צבאיות אחרי המלחמה העולמית, כלומר המלחמה, מלחמת העצמאות הלטבית, אם אפשר להגיד ככה, או מלחמת השחרור, כמו שהם קראו לזה. ברביבה, אין להם איזה שם אפילו, אתה עוד לא חשוב. הכל פנים, מלחמת השחרור, פרייטסקאמפ, מה שאני קורא. אני... אז לפני זה, אם אתה יכול לספר משהו על הרקע הצבאי והפוליטי, אז בבקשה. אני רוצה להסביר קצת על הצבא בלטי של לנדסוור. בזמן הכיבוש של גרמנים, הם באו לריגה בהתחלת 1915 בערך. היה אצלנו סדר, כמו שהם אמרו, אורנו מוזיק אונד הונגר. היה להם, סדר, היה סדר. סדר, מוזיקה ורעב. ורעב. אנחנו, הכל הנוער, היה... מלא עם, בשביל רוסיה, והיו אנחנו היינו כולם פטריוטים, והיינו כמה הפגנות ודבר כזה. אני זוכר, פעם ישבנו ודיברנו, זה צריך לעשות איזה דבר לווילהלם, הוא צריך לבוא לריגה, ונראה ביום, אחרי יום, עשו אותנו כולם. אטנטנט? אטנטנט רציתי, דיבר, אז היו ככה בחורים צעירים. אבל אנחנו חיו שם, זה היה בסדר הכל, אבל גרמנים בעצמם רצו לקחת, זאת אומרת, ליפלנד, קורלנד, לעשות מזה הרצוגסטום קורלנד, ולתת לאחד מהבנים של הווילהלם, זה הוא יהיה ההרצוג, וזה יהיה כמו ביירן זקסן יהיה בגרמה, לדויטשס רייך, יהיה חלק של... חלק של גרמניה. אחרי זה
כל זאת היה רבולוציה ולא הצליחו. בזמן זה, היה אחרי זה רבולוציה והיה בגרמניה, אז בלטים, הברונים והריאקציה הבלטית, הם היו חזקים וישירים מאוד, הם היו בצער, גם כן היה להם השפעה גדולה, הם רצו לעשות איזה דבר, לא רצו לתת ללטווים או לבלשוויקים לקחת משטר. אז הם לקחת את האדמה שלהם. כן, אז הם ארגנו צבא, בזמן זה עוד היו גרמנים, אבל צבא היה משונה מאוד. כל החיילים צריכים היו להיות בלטים, מה שנולדו בשמה, לא לקחו... זה היה פרינציפ. פרינציפ, לא לקחו לאף אחד אחר. אבל קצינים היו גרמנים. גרמנים יוצאים מן הכלל היו קצינים, המשמד אז היה שם ברזל. כלומר, היו קצינים של הצבא הגרמני. כן. אבל חיילים, תוראים, היו רק בלטים. היו כמה בלטים קצינים, גם כן צעירים, מה שגם כן היו, אבל לא הרבה, מעט מאוד. פון טויפלן זה היה פפר. אני לא זוכר שמות שלהם, לא זוכר. ובזמן זה אנחנו היינו בגרמניה, היינו בתחת השלטון גרמני, אחרי הרבולוציה גרמנית, דיברו שגרמנים רוצים לסגת. הבלטי של לנדסוור באותו הזמן היה רחוק מריגה בפרובינציה קורלנד, שם הם ארגנו את זה. בליבאו. כן. בינתיים, ביום בהיר אחד, גרמנים סוגו, וזה נכנסו רוסים בולשוויקים. זה היה יום שחור מאוד. אנחנו חשבנו, אחרי הסדר הזה, זה בא הורדים של צ'ינגיס חאן באו לצל. מי חשב? מי זה אנחנו? אנחנו, כל יהודים, כל התושבים, לא רק יהודים, כל התושבים. זה היה... איזה, אי אפשר... זה מתחיל זה כל כך צעקות והם עשו, הם באו לעיר הזו, לא היה להם שום דבר, זה היה כזה בנדות, כזה, באמת כל הצבא היה אדום. והם נכנסו לבתים, נכנסו אצלנו גם כן, ובאו אצלנו לדירה כמה אנשים, ושודדו הרבה, עשו פגרומים. פגרומים ממש? צעקות היו לכל העיר. אבל הם גם פגעו ביהודים? זה היו ביהודים, בגויים וכולם. זה ככה היה לכולם. אבל הם לא רצחו אנשים. רצחו אנשים גם כן, okay. אבל זה היה, זה היו פשוט, לא היה להם לצבא האדום עוד איזשהו סדר. למחרת הם שלחו חיילים והם ירו לאלו חיילים על המקום, הם תפסו אותם. את חיילים שלהם? כן. אלה שדדו, את אלה ששדדו. כן. והיה כל כך, אי אפשר לתאר האומץ הזה, הפחד הזה, מה שהיה לכל, אחרי הסדר הזה, מה שהיה קודם, זה היה היום. אבא שלי המנוח נסע לחנות שלו והוא פחד, אז אני נסעתי איתו. אנחנו כבר גרנו בצנטר ריגה. כן, בצנטר, במרכז. במרכז, זה היה אוליץ קרפוסטנאיה. קרפוסטנאיה. קרפוסט... כן, כן, אני אומר... קלקשטרסה, קלקשטרסה. אני תמיד חוזר אחריך בגלל זה שיהיה יותר קל להעתיק. כן. קרפוסטנאיה. אבל הועיל זה, חנות היה שם במוסקו פורשטט, זה אנחנו נסענו לשם. ויום בעיר אחד, זה קשה לי פשוט להגיד את זה, היו שזה לוקחים מהכל הבורג'ויים, לוקחו, כל הדברים לוקחו מטעם. אבל היה חנות פתוח. רקוויזיציה. רקוויזיציה. נכנסו שני בחורים, עם שני בחורים היו להם כאילו מאור, מאור היו להם. מלאי אור. אור. קומיסרים. קומיסרים משני אקדוחים, פרבלום,
והיו שני יהודים, כאלו בוחרים. האבא התחיל להגיד, מה אתם עושים, מה? אז הם הכניסו בורג'וי ונתנו לו סטירת לחי וזרקו אותו מחנות. זה כל כך התרגשתי על זה, חשבתי אני, אבל מה אנחנו יכולים... הוא דיבר איתם יידיש? יידיש, פשוט. והם ענו לו ביידיש. אבל יידיש, בטח, ראו זה. זרקו אותו מחנות. הם היו גם כלטבים? היו יהודים לטבים. יהודים לטבים? כן, כן, משם, מרוסיה, אני לא יודע, אני לא הכרתי אותם. כן. וזה התחיל אצלי ככה... התנגדות לכל המשטר הזה. אני לא רוצה לספר הרבה, היה לנו זמנים קשים, אבל באמת הצילו אותנו מהרב דבר לגמרי משונה מאוד. השטאפ של המטה של הרגימנט, רגימנט זה גדוד. גדוד של הארמיה האחת של הגדוד של הצבא, זה היה בדיוק גדוד לטבי. בדיוק, בצבא האדום היו גדודים לטביים. לטישקי סטרלקי? לטישקי סטרלקי, אבל עמיתים. קלעים הלטביים. לטביים. והם במקרה אמרו להם מהמרכז, זה הם צריכים לקחת דירה שלנו. היה לנו איזה 5 חדרים, הם צריכים לקחת. והם באו ואמרו, זה דירה לוקחים אנחנו. אנחנו אמרנו, מה אנחנו נעשה? והם אמרו, פה יש עליית להם עוד 2 חדרים, תיקחו אתם ואנחנו יתר. אחר כך באו ואנחנו דיברנו איתם, היינו באמת, והם ראו דירה גדולה וככה, ובאו קומיסר מהעיר ואמר, בורג'ויים, כולם וון. וון, כלומר החוצה. החוצה, כולם. זה, אז אנחנו מאוד... לא ידענו מה לעשות, אין ללכת, מה לעשות. אז שואלו אלו מהשטאב, הלטבים, מה יש להם, מה אתם כל כך... סיפרנו להם, זה ככה זורקים אותנו, הוא אמר, זה יהיה בסדר. אחרי כמה שעות... אתם דיברתם איתם לטבית. לטבית. אתם ידעתם לטבית. כן, רוסית, לטבית. בא הקומיסר הזה לזרוק אותנו, אז הוא אמר, הוא לקח פרבלום, אמר, תראה פרבלום הזה, אם אתה לא תסתלק, כן, אם אתה לא תסתלק, ואל תבוא עוד פעם הנה, אל תיגע אותם. ואנחנו ככה נשארנו בהם האלו, והם נתנו לנו פרודוקטים, ואנחנו אכלנו. כלומר, בולשביקים הצילו אתכם מדי הבולשביקים. כן, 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 כן. אבל מה שאני רוצה עוד לציין, זה היה מעניין מאוד, זה... אחותי צריכה היה להתחתן. אז היה לנו, כמו שאומרים, אושטר, הרבה כל מיני... גדוניה. כולם היו... לא ידענו מה לעשות, צריך היה לתת להם. זה היה ככה פקודה. דיברנו איתם, והם אמרו, אתה יודע מה, תן לי כל המזוודות, ואני אקח לארסנל, איפה יש לה תותחים, ויש לה... ארסנל של הגדוד. המחסן. שם אני אקח הדברים שלך גם כן. יחזיק אותם שם. יחזיק שם, שם אף אחד לא ייקח. טוב, אנחנו לקחו. ביום, מה שהם יסוגו מהעיר, אז אבא בא, מי, והם היו סכנה, באו גרבלד של לנדסוור בא. כן. אז הם באו, אז אבא אמר המנוח, מה יהיה עם דברים שלנו? הוא אמר, שרשבסקי. פה דבר של החיים עם מוות, ואתה מדבר על הדברים שלך. אבל הקומיסר. כן, הקומיסר אמר. הוא אומר, אבל מה יקחו? הוא אומר, טוב, אני אביא לך. והוא באמת, זה היה סכנת מוות, הוא ברגע האחרונה הביא כל הארגזים. הביא הביתה. הביתה. נו, אז... זה היה באמת מה שצריך לציין. אז אם ככה, אז זה לא שינה את היחס שלך כלפי הבולשביקים? כן, לא, לא שינה, מפני אני ראיתי... לא רוצה הרבה לדבר באיזה אופן הם ירו והרגו אנשים וזה היה טרור כזה, זה אי אפשר לתאר, זה היה רע מאוד. כן, הם הרי טענו שהם מביאים חופש. חופש, סלובודה, כן. אז היהודים הרי צריכים היו לקבל אותם
יותר טוב. טוב, אבל יהודים כולם היו בורז'ואים, כמו שאומרים, והם לקחו מאיתם הכל, ואי אפשר, לא היה להתקיים. רק לקחו, גם פגעו. פגעו, גם כן, פגעו. להרבה נסו, לקחו באופן מיוחד יהודים, לקחו לעבודה, לעבודה שחורה, אבל אני ראיתי תמונות, מה שלא רוצה לציין באיזה אופן הם הרגו אנשים ברחובות וככה, לא רוצה לציין. רוצה לבוא בחזרה על הלנדסוור. כן. אלו ברונים, מה שסידרו הצבא בקורלנד ובלטוויה, הם ראו, זה היה זמן של ורסאי, צריך לקחת איזה שלטווי, אז הם לקחו לטווי נדרה. נדרה, הוא היה, עשו אותו מיניסטר פרזידנט, וליבה הוא ישב. זה בובה. בובה. והם עשו אופנזיבה, כן, עשו אופנזיבה על ריגה בשביל לקחת. והם, זה היה צבא מאוד טובה. זה היה שוורצה קורפס? זה היה, בלצי לנדסוור היה... פריי קורפס. פריי קורפס, זה היה בהתחלת של פריי קורפס. זה יודניץ? לא, לא, זה דבר אחר. זה פריי קורפס היה, זה היו... פונדר גולדס. פונדר גולדס. זה קורפס פונדר גולדס. אנחנו שייכנו לשם. פה יש לי, תעודות, ואחר כך אני תראו. והם עשו אופנזיבה וזרקו הכל הקרסנה ארמיה החוצה. וזרקו אותם וכבשו ריגה. רק הם או גם הלטים? לא, הם, רק הם, רק בלצי לנדסוור. והם התחילו לראות על הרחובות הקומוניסטים מה שתפסו, זה היו גרמנים כולם, ועשו באמת אותו דבר מה שעשו אדומים, בשביקים הם עשו עכשיו ללטווים, והם ירו הרבה, לא רק על קומוניסטים, סתם לטווים. ובאותו הזמן הם עשו גיוס של של המתנדבים. אני הייתי בחור צעיר ולא הבנתי הרבה מה זה, איזה צבא זו. ידעתי הם נלחמו נגד בולשוויקים, היה לי הרבה נגד הבולשוויקים, ואני התנדבתי. היית ב-18.5. כן, והתנדבתי לצבא הזו. אבא היה מאוד לא רצה, אבל הוא לא יכול לעשות שום דבר, אני הלכתי, ועוד דבר... אתה ידעתי גרמנית? כן, בטח. אתה דיברתי גרמנית טוב. טוב מאוד, אנחנו בבית, גרמנית, רוסית, זה היה בשבילנו אותו דבר. ומה להגיד... אתה זוכר איך שהלכת להתגייס? כן. איך שקיבלו אותך, אתה יכול לתאר את זה? כן, קודם כל, אני... הם צריכים... לא לקחו ככה פשוט, כל אחד צריך היה לתת איזה רעב, איזה מיהו. לא ככה מהרחוב. אז היה לי כמה איזה קצינים, מה שאמרו, זה מכירים אותנו. ובאתי, היה שם קומיסיה של רופאים, ואני הייתי בחור בריא, ולקחו אותי. זה היה מהר מאוד, הלך כל הפרוצדורה הזו. הם שאלו איזה לאום אתה? גם כן, כלומר, הצד היהודי עניין אותם? אם אני אמרתי, זה סימון שרשבסקי, אז לא צריך היה לשאול איזה. אז לא צריך היה לשאול. אבל יהודים אני לא ראיתי שם, הייתי יחידי. ובגדוד שלנו הייתי באמת יחידי. איזה גדוד זה היה? איך קראו לגדוד הזה? בבקשה. דריטה בלטן רגימנט פון ינה. הגדוד הבלטי השלישי מיינה. שם ינה. על שם ינה. וזה היה הקול של הארמיה של פונדר גולט. והתחיל שם שפשוף, אבל זה היה מאוד רציני וחזק מאוד. והכל עשו קצינים גרמנים. גרמנים. צור קצינים גרמנים. זה נמשך איזה 3 חודשים, עד היינו מוכנים. באיזה חודש זה היה, אתה זוכר? זה היה בקיץ, לא זוכר ככה. רגע אחד, זה היה כבר 1919. כן. כי הבולשוויקים באו בסוף 18. כן. זה היה
כן, ככה בערך ביוני, במאי. או, זה יכול במאי. להיות, כן. וישלחו אותנו ל... ל... לעיר צייסיס. צייסיס, כן. צייסיס. ושם היה קרב הראשון שלי. זאת אומרת, קודם לקחו, לקחו חלק מאיתנו, ואנחנו הלכו לפטרולים. וזה היה פטרולים, אנחנו רצינו לדעת איפה האויב שלי, שלנו. הם אמרו לנו, זה שם רוסים, קומוניסטים. אבל בעצם שם לא היו רוסים, היו דמוקרטים לטביים. הצבא הלאומי של לטביה. לטביה. אנחנו בעצמנו לא ידענו. אנחנו היינו בטוח שזהו. מי היו הקולגים שלך? כל הגרמנים. איזה גרמנים? בלטים? בלטים, כולם בלטים. מריגה גם כן היו? מריגה, מקורלנד, מליפלנד, רק היו. שם לא היו לא רוסים. לטביים לא היו? לא, לא לקחו. לא לקחו בכלל. הלטים לא לקחו? אצלנו לא היו. אז היו גרמנים כלומר, מקורלנד ומליפלנד ומריגה, ואתה היו יהודי. כן, היו כמה יהודים, בגדודים האחרים גם כן היו יהודים. אתה זוכר שמות אולי? אני זוכר, טל היה ממאוד ככה, ממשפחה טובה, מאוד בריגה, והוא נפל בקרב על צייסיס. איך קראו לו? טל, טל. טל. טל, כן. טף, איך זה? טל, T-A-A-L ככה. טל. זה היו יהודים. טל ומצסיס. ושם בקרב הצסיס הוא נפל. אבל מה הוא טל עצמו היה? הוא רגעי? רגעי, כן, הוא היה רגעי. אבל עוד כמה אנשים היו, אבל לא הכרתי אותם. אבל היו כמה אנשים לא בצבא, מה שהלכה לקרב, היו ככה אינטנדנטורה, שם היו גם כן. במחסנות. אבל אני הלכתי ישר לקרב. אמרתי להם, קריס פרוונדונג צווי, לא רציתי ללכת. איזה נשק היה לך? היה רופא, הנדגרנטנה האלו. רימוני יד. כידונים, כידון גם כן? היה, כן, זה היה כידון. ובפטרולינגן הזה הצלחנו כל כך טוב, והיה לנו קרב עם הפטרולינג של מצד שני, והם ברחו, ומזה אמרו זה אנחנו הצלחנו, בסדר. באנו בחזרה, אז אמרו עכשיו מחר יהיה קרב גדול, ואנחנו נשתתפים. נו, אז הלכנו שמה ברגל, וזוכר, הלכנו על הכביש, ואחר כך התחיל מצד שני... זה גם כן בצסיס. כן, על יד צסיס. כן. התחילו, זה היה חם מאוד, ביוני היה חם מאוד. היו שם עם ארטילריה, אז הלכנו לשם על יד הכביש, היה כזה... נחל. נחל, והלכנו, לא על יד הכביש, בשביל הגשם היה שם. כן, החפירה קלה. חפירה כזו קלה. כן. אבל היה מקום אחד, אני זוכר, מה שצריך היה לעבור כביש. אז כל אחד לא ראה, ושם היה תחת האש של הבנלים. אז כל הגויים האלו הלכו, היה שם, זה הדיסציפלינה. אבל היה תוך שלי, אני... לא חשבתי תקף, אני יהודי, ואני לא צריך לעמוד ככה הרבה זמן, צריך ישר ללכת. אני הלכתי ישר, ואלה מה שחיכו, קיבלו שרפנלים, והיו כמה פיצויים. זה היה רק אפיזודה. מה זאת אומרת, אתה כיהודי, הייתה לך איזה בעיה שיהודי צריך להוכיח את עצמו? זה היה לי כבר. מה זה היה? היה לי כבר, אני לא רציתי... מין דבר תיקונס? לא רציתי, היה לי עוד שם... הייתה לך איתות הזאת. היה לי עוד אינצידנט שם עם קצין, והוא אמר, זה אני בסדר, אבל יש לי... אני אמרתי איזה דבר נגד בזמן כל הגדוד עמד, והוא אמר... המסדר, בזמן המסדר. כן, והוא אמר איזה דבר, ואני אמרתי זה לא בסדר, והוא אמר, מי אמר את זה, ואני לא רציתי להגיד. אז הוא אמר, אם תקף,
הכל הגדוד, לא מגיד מי אמר את זה, אז אני יהיה להם שחור וככה אני אעשה להם. אז כולם הגויים אמרו, אל תגיד, שרשבסקי, אל תגיד, אל תגיד, אל תגיד. אמרתי, לא, עם כל הגדוד אני אגיד. ואני באתי, אמרתי, אני אמרתי את זה. אתה, הוא נתן לי מנה ואמר, אנחנו נדבר אחר כך. ואחר כך הוא נתן לי, אחרי כל השפשוף, הוא נתן לי עוד 4 שעות שפשוף כזה, טוב מאוד, ואמר לי, אתה חברמן, לך הביתה, לך לגודל. ובני זה, אני ראיתי זה, אני צריך להיות בסדר, לא ככה לפחד, וזה דבר אחד, וככה היה לי נטייה. אבל לא היו לך אף פעם אינימיות שזה לא, שמה לא, היו אנשים מאוד אינטליגנטים כולם היו. והלכנו לקרב, שם היה יער, וביער הזה אני קיבלתי עם עוד 2 גרמנים, שם היה איזה בית קטן של איכרים, הם לא היו, ומול, זה היה ביער בדיוק, והם אמרו, זה אנחנו צריכים למות פה ולא לתת להגיב, לבוא מצד, אבל יתר הגדוד הלך מצד ימין. ואני לא ידעתי מה היה, מכל הצדים ירו ואנחנו ירינו בחזרה והיה שמח. ואלו 2 הגרמנים אמרו, זה יותר מדי פה חם, הם ברחו. ברחו, פשוט מאוד. הלכו למקום איפה יותר בטוח. אבל אני אמרתי, אני לא יכול לברוח. מה זאת אומרת לברוח? אין לי פקודה, פקודה לעמוד, אני צריך לעמוד. ופתאום אני רואה את זה, כל הגדוד ככה עושה, בא מאיזשהו צד והולך לצד אחר. לא ידעתי מה זה. לא יכולתי, קראתי והם לא שמות. כן, בשביל שלנו. אבל כל זאת, ואיש יותר חזקה, ואני עונה יותר, וראיתי שם איזשהו בחור כבר מתקרב, ואני יריתי או לא, הוא נפל. ופתאום נעשה שקט, ואני רואה, זה קצין גרמני הולך לבד. אז אני שאלתי אותו, מה יש פה? אז מה אומר, מה אתה עושה פה? כבר כל הגדוד נסוג ואתה עוד יושב פה, בוא. נו, אז אנחנו, כן, ולפני זה היה שם, היה חם מאוד, ואני כל כך רציתי לשתות, ושתיתי שם מהברס, מה שהיה שם, לא, הברס היה ברונן כזה. ברס. ואני לא ידעתי, זה היה עם רעל כבר. ואני שתיתי את זה, ולא נעשה לי טוב, ואני הקיתי, ובאמת אני לא יודע באיזה אופן אני באתי לאיפה כל הגדוד היה ביחד, ואני היה כבר בלי הכרה, ואחר כך לקחו אותי, אני עוד זוכר, היו כבר מכל הצדדים באו וירו, ואנחנו הפסדנו הקרב על זה. ואחר כך הקצין הזה לקח, אחד הקצינים הזה, גרמני, לקח הפקודה כל הגדוד, והלכו עוד פעם לקרב קדימה, והם כולם, מצד שני הם נסוגו. מצד שני שוב הלטבים. לטבים. בולשביקים לא היו נגדכם. זה היו דמוקרטים, אנחנו לא יודענו את זה. והם, ואנחנו נסוגו, ולי שלחו כבר לזרת לריגה. פה יש לי בעיתון הזה שם שלי. תקרא את שם העיתון, בבקשה. העיתון הזה זה ריגה של צייטון ממיטווח דה צווייטן יולי. כלומר, יום... שני ביולי, 1919. כן. ושם כתוב ככה, פיר ארה ונט היימט, פרלוסט ליסטה דס דריטישם בלטנרגימנטס פון ינה, פיר די צייט פון 20. יוני ביס צום 22. יוני. כלומר, לכבוד ה... פיר ארה ונט היימט. כבוד והמולדת, האבידות של הגדוד השלישי של ינה,
על שם ינה, או של ינה, מ-20 ביולי, יוני. מ-20 ביוני ועד 22. ועד 22 ביוני. שמה, אז יש גם השם פרוונדט. פרוונדט, פצוע. פצוע שרשבסקי גרנדיר. שרשבסקי גרנדיר. גרנדיר זאת אומרת... זה חייל רגלי. חייל רגלי. גרנדיר שרשבסקי. זהו. והיא לקחו אותי כבר לריגה. ברכבת, והייתי בבית חולים, עשו לי שטיפה, ככה, ונתנו זריקות, ואני, ואחר כך שלחו לי הביתה. מתי זה יהיה לי טוב לבוא בחזרה. בינתיים, כל הארמיה הזו הפסידה קרב. מדוע? מפני, באה קמיסיה של אנגלים, וצרפתיים, והם לא נתנו ללכת, לקחו הארטילריה מאיתם, ולקחו, לא נתנו, ונתנו פקודה, זה כל הגרמנים צריכים לעזוב הארמיה הזו, צריכים לעזוב, אבל בלטים היו יותר מדי חלשים, לא היה להם אפשרות לעשות את זה. והתפורר כל הקרבים. בגלל זה שהקצינים הגרמנים עזבו. הפסדנו כל הקרב. אבל באמת הגרמנים עזבו באמת. כן, אבל כבר הצבא הלטבי, הדמוקרטים, הם כבר התחזקו. הם קיבלו סיוע גם מהאנגלים והצרפתים. כן, ובאו אחרי זה, אנחנו הפסדנו קרב, הם באו לריגה. וכל זאת לא רצו, זה היה צבא טוב מאוד, הגדודים האלו, אז לקחו אותם, נתנו המפקד החדש אנגלי, ומפקד הזה אנגלי לקח כל הגדודים האלו לקורלנד, שם לפרובינציה, הם עמדו שם, עמדו, ראו מה יהיה הסוף שלהם, באיזו אופן אפשר לסדר אותם. בינתיים, אני הייתי בבית, והחלטתי מה אני אלך לצבא הזו, מה שהפסיד, כל זאת, אין שם מה לעשות. ופתאום ביום הבהיר אחד היה מוביליזציה של צבא לטביה. ופה היו אולי שגיאה של יהודי ריגה, מה שהם עשו. הרבה אנשים יהודים ברחו תקף לקונסול ליטאי, ואמרו הם ליטאים. הורים שלי גם כמשבלי, מליטא. אני נולדתי בריגה. וזה לטבים לא שכחו אותם אף פעם. בזמן הסכנה, היהודים במקום של ללכת לצבא, באותו עיתון, כלומר, ריגה הרצייטונג של השני ביולי 1919, מספר 31, אני רואה מודעות אבל על נפילתם בשביל המולדת, למשל של אחד גוסטב קליינברג, אחד ורנר קיר. בשם הצבא היינריך ברון מנטויפל. עכשיו אני רגע מודעה שמתבקשים מתנדבים לפלוגת שמירה בשביל האפסנאות השדה. שהלנדסוור דורש את זה. וכאן יש עוד הקבלה מתי לבוא ויפול להירשם. כן,
אבל אני חושב שזה לא כל היהודים, זה חלק מהיהודים. חלק הרבה. כי הרבה יהודים בכל זאת נפלו בעד לטביה. זה אחר כך, זה אחר, לקחו אותם. ואילו מה ש... הם ליטאים, הם לא הלכו לצבא, אבל לי לא היה ברירה, ואני אמרתי להורים, אני הולך לצבא. אכלתי במקום, זה כולם, הרבה אנשים, חברים שלי, לא אכלו איזה שבוע והלכו פילולים בשביל זה. בשביל להיות חולים. חולים, אני אכלתי אחת צהריים טובה מאוד ונסעתי שם לצבא. כמה היית בלנדסוור סך הכל? כמה זמן? אני לא זוכר, חצי שנה. חצי שנה זה הרבה? חצי שנה, אני חושב, זה היה כל העסק. אז היית כבר חייל טוב. כן, יוצא מן הכלל. אז זה התחשק לך עוד פעם להיות בצבא? זה לא היה לי ברירה, היה מוביליזציה, זה היה גיוס. כן, אבל אתה גם יכולת... לא, לא יכולתי, אני נולדתי בריגה, אז לא יכולתי. אבל יכולת לקחת פילולים גם כן? לא רציתי, זה אני לא... אני ידעתי מה זה צבא, אחרי הלנדסוור הזה אני ידעתי כל מה שזה צבא ולא פחדתי. אז היה לך חשק כנראה קצת. כן, היה לי קצת חשק, היה לי ככה, היה אצלי ככה... איזו מוטיבציה מסוימת. ועוד דבר, הלאצים לא עשו לך צרות בשביל זה שהיית קודם נגדם? לא, לא אמרתי להם שום דבר, הם לא ידעו שום דבר. זה היה כזה, איסדר שם, לקחו צבא, צבא. לקחו אותי לצבא ו... ותקב הכניסו אותו לאיזשהו גדוד, אני לא זוכר איזה גדוד, ולקחו אותי באותו הזמן, זה ארוולוף, זה... ארוולוף ברמונט. ברמונט ארוולוף עשה התקפה על לטביה. כן. ואנחנו, אני הייתי כבר בצבא הלטבי, אני לקחו אותי על ה... על ה... נער דווינה שם היה, מצד אחד היו לטבים, מצד שני היו גרמנים. ופה אני נלחמתי בשביל לטביה. נגד ברמונט. זה היה, אגיד לך מתי זה היה, זה היה גם כן ביוני, רגע אחד, לא. זה היה ביולי. כן, ביולי, זה היה ביולי. זה היה ביולי. ביולי היה ברמונט. ביולי, כן. ולטבים הצליחו, ו... אחר כך שלחו אותי, לקחו אותי לאיזה גדוד, גדוד לטבי, והייתי שם כבר אחרי הפרוטקציה היה לי, וככה זה כבר כמה אנשים היו לי ביחד, יהודים, ואנחנו היינו בשטאפ של הגדוד. של במטה הגדוד. במטה הגדוד. מה קודם היית גם כן תוראי? כן, הייתי תוראי, רק תוראי. זה הניסיון שלך מהלנדסוור לא עזר לך להיות? לא, אני לא רציתי, לא רציתי. אבל באותו הזמן האנגלים הם רצו לקחת החלק של הלנדסוור לצבא להודו. הגבול הודו עם אפגניסטן, כן. באו הרבה קומוניסטים להודו, והם צריכים היה צבא מה שהיה 100% נגד בולשוויקים. אז זה היה להם צבא טובה מאוד, והם עשו פרופגנדה גדולה, ואני גם כן, באו אליי גם כן, ידעו שאני הייתי שם. היו אגנטים כאלה, מה שחיפשו הלנדסוור, אנשים, וכבר רציתי גם כן ללכת לצבא הזו, אז אבא המנוח לא נתן. אבל אתה היית בצבא לטביות. זה אפשר היה לסדר. כן? זה אפשר לסדר. אבל זה הלכו, הרבה גרמנים הלכו מהבלט של לנדסוור, הלכו לצבא להודו. אז כמו היה איזה לגיון זרים, איזה פרנדן לגיון. כן, כן, אבל זה אצל אנגלים. אצל אנגלים, כן. ובצבא הלטבי הזו היה... קבלריה אחד, והיה שם גולדפלד, אחד קצין, גולדפלד, ואמרו זהו מגרמנים, אבל בעצם אחרי הרבה הרבה שנים נתברר זהו היה גרמני יהודי, גולדפלד היה אחד.
הוא היה בצבא הלטבי? הוא היה בצבא הלטבי. בלנדספר הוא לא היה? הוא היה בצבא, לנדספר איזה שגם כן אני חושב, אבל הוא היה בצבא הלטבי עם, זהו, הקצין ידוע מאוד, גולדפלד. אז היהודים לא ידעו לא ידעו, אף אחד לא ידע, אחרי הרבה הרבה שנים ידעו זה הוא היה. יש לי שם גרקפץ, זה לא זה? אני יודע עשרה שימות. מה אני רוצה לציין עוד, ושם אני גמרתי עם צבא, זהו, לטבי. בצבא הלטבי גם כן נלחמת? לא. לא היו מלחמות? לא, לא היו מלחמות, זה כבר גמרו הכל. זהו, יש לי, זהו, יש לי ספר פנקס חיילים בשביל מוביליזציה במקרה של לטבי. פה קיבלתי עוד הצטיינות, גם כי לטבי זה היה איתי בזמן ה... אפלציבה. אפלציבס. אולי אתה תתרגם לי מה לטביה, אני לא מבין טוב לטבית. או בכלל לא מבין. לטביאס קרווירס. כן, קרווירס. לטביאס קרווירס, לטבי, חייל של... חייל של צבא לטבי, שרשבסקי, והם כבר עשו שרשבסקי אס עם כזה סימן. כן, והייתי קרביר ארמי סיימן טרנספורטן. כלומר? אני שם הייתי בלטבי, הייתי כבר בגדוד של טרנספורט, ככה. לא כתוב פה תאריכים, לא כתוב. כן, היו צריכים, יש פה איזה תאריך. פה יש איזה תאריך שזה 1923, אבל זה מתי שנתנו לך. כן. ופה יש לך מה שאני קיבלתי מבלד של לנדסוור. או, מתי? אורקונדה? אורקונדה, ארנצייכן דל בלד של לנדסוור, מצ'וורטרן. מצ'וורטרן קיבל כל אחד מה שהיה בקרב. כלומר... פירטרויה אין שוורה צייט. כלומר, אורקונדה זה נקרא ציור שווה? תעודה. כן. מצ'וורטרן זה חרבות? מה זה שווה? כן, עם חרב. יגן דם... זה ניתן... פרייבלין. לפרייבלין, כלומר, למתנדב. סימון שרשבסקי, קומיסיה. וכאן הקומיסיון, בראשון במרץ 1920. מתי זה? כלומר? זה אחר כך נתנו לכל אחד. והם כבר לא פחדו על זאת? זה לא פחדו. זה לא היה נגד הצבא הלטבי? לטבים לא הסתלקו על זה. הם לקחו אחר כך הגדודים האלה מה שנשארו, וישלחו אותם לקרב נגד רוסים. בלטגליה, בדווינסק, שם הם היו. והם התפרקו. זה צריך לצלם את זה, אבל זה עוד יותר חשוב. כן. זה נניח יש הרבה יהודים, אבל זה אין הרבה. פה יש לך תעודה, זה הייתי בבית חולים, אשר באו מהקרב, תעודה זה בית חולים, קרנקנצטל. ב-27 ליולי 1919. כן, זהו. זה כשאתה... הייתי בבית חולים, בבית חולים. אבל הם כותבים שם פרוונדט, פרוונדט זה פצוע. הם לקחו, הם לקחו הכל, כולם באותו ה... כן, זה לא היה. אתה בעצם לא היית נפגע, אבל... כן, לא היה. חולה ולא פצוע. זהו. וכאן יש לך... זה של כל חייל לטבי, אם הוא גמר צבא, זה בשביל, במקרה של מוביליזציה, הוא צריך, פה היה לי כבר איזה גדוד, איפה אני צריך ללכת. מה שאתה מוצב. כן, אבל אני כבר לא הייתי פה, בלטבי הייתי כבר בחוץ לארץ. פה יש לך באיזה אופן, באיזה גדוד, איפה, בזמן הרב, איזה קטגוריה אני. איזה קטגוריה אתה? פה כתוב הכל. ראשונה? אני יכול לתת לך זה ואתה יכול לתת למישהו מה שיודע, אני גם כן... אתה כבר לא יודע להזיז. תראה, אני מעוניין אלי את זה, כן, כן, אתה יכול לקחת ולשלוח לכי בחזרה. בדואר רשום כמובן. אתה תקבל את זה מירושלים, האוניברסיטה. אני עושה את זה בירושלים, כן. ואני גם פה בארץ יכול להגיד לך, בשנה 36, נכנסתי להגנה. נכנסתי להגנה,
והייתי, עשיתי כל ה... הייתי חייל, אז לא היה לי פרובלמת בשבילה. ואני הייתי ממונה מרחוב הרצל עד שפירו. אני... בדרום תל אביב. כן. אני הייתי שוטר, קיבלתי פקודה מההגנה ללכת למשטרה. שוטר מוסף או שוטר רגיל? לא, מוסף. מוסף. הייתי רק בלילה. בלילה, זהו. בלילה קיבלתי רופא, הלכתי להרצל, להרצל שם, שם איפה כביש הרצל, שם היה גראז' של פורד, שם היה לי תחנה. בסביבה לקחתי מזוודה עם כלים, ואחר כך באו כל החבר'ה ואני נתתי להם, אבל אני באופן רשמי הייתי שוטר שם. אם היה לי תודה, אני הייתי שוטר רשמי. ועבדתי שם די חזק, שלושה לילות בשבוע, אני עמדתי באמת, היה לי קשה מאוד, ועשיתי די טוב, והיה לי כמה בירורים, עם ההגנה רצו לה, אני אלך לקורסים, אלך להלאה, ואני לא רציתי, אבל זה מה שעשיתי, עשיתי טוב. וביום האחרון, מה שהיה כבר שקט, אז האנשים מה שגרו שם בסביבה, הם שאלו אותי אם אני כבר, אנחנו גמרנו, אז הם אמרו לי שרשבסקי, אנחנו תמיד שאלנו מי היום אחראי בלילה. אמרו זה שרשבסקי, כולם הלכנו לישון. ידענו, זה הוא כבר ישמור. אבל מישהו אחר, אז אנחנו לא ישנו כל הלילה. זה היה תודה, מה שאני... בהגנה. כן, זה בהגנה. אבל בהגנה ניצלו את זה שאתה יודע, שאתה השתתפת בקרבות ואתה הכרת נשק. אני אגיד לך, אני לא רציתי לעשות פרסומת, זה אני הייתי בבלטי של לנדסוור. אז זה היה לא סימפטי? לא, זה היה צבא כזו, מה ש... לא, ופה היו כולם... כאן היו כולם פרו-סובייטיים. כן. כן, אז אתה היית רציונל. אבל כל זאת, כן, כל זאת אני... אז התביישת פשוט. כן. אבל כל זאת... יכול להיות שיש פה עוד יהודים כאלה. לא, אין הרבה. אני שמעת אחד, קלמפנר היה בחיפה. לא יודע, אני לא מכיר אותו. מירום ליבאו בעצמו. אבל כל זאת אני עשיתי כמו שצריך בהגנה והכל, וקיבלתי כל ה... אותות. אותות, ויש לי... זה קיבלתי, זה קיבלתי. מה זה אות המתנדב? וזה קיבלתי. זה, אבל מה זה? זה אות הנותר. סליחה. כן. אחד זה... אחד זה השתתפתי ב... השתתפתי בזמן 48. ואחד היה, הייתי נותר. נותר, זהו. אני חושב שזה היית נותר. וזה... זה אות עלה, כן, זה אני יודע, זה קיבלו כל אלה. וזה שאתה מהנדס. מהנדס, כן. זה שאתה מהנדס. איפה גמרת הנדסה? בגרמניה. בגרמניה. לא, זה שום דבר. סליחה. ויש לי גם זה, אני בלושה. אתה חבר בני ברית. בני ברית, כן. מתי נכנסת בארץ כבר? או בבטביה? כן, בארץ. שם הייתי צעיר. אבל מה יכול להגיד לך עוד בסוף, זה לפני איזה 50... שלוש רבי שנה קיבלתי פתאום מכתב מההגנה, זה אנחנו ותיקי ההגנה צריכים ללכת למשטרה. ואני התנדבתי, הייתי במשטרה, בשטרת רמת גן. פה עכשיו? כן, הייתי שוטר נוסף והלכתי עם תלבושת בעיר. רמת גן בסביבה, עשיתי כמו שצריך, הכל, כמו שאנחנו למדנו. ויש הרבה הסכנים האלו מה שהולכים. עכשיו פחות, היו לפני חצי שנה, עשיתי את זה איזה ארבע חדשים, אבל זה היה קשה מאוד, שש שעות ללכת כל הזמן. שש שעות? שש שעות אחר כך עשו לנו ביום, אחר כך חמש שעות, זה היה קשה מאוד. ולבדוק ולעשות ולעשות. כל לילה כשש שעות? כן, זה... לא לילה, ביום אני אעשה. ביום אפילו? כן. כל יום? לא, פעם אחת בשבוע. פעם אחת בשבוע.
נו, אנחנו לא צעירים, אבל היה זמן מה שהיה שם מפצצות, ערבים, אז לקחו לפני... לפני שלוש שנים. כן, לא, לפני שנה. שנה. שנה גם בירושלים, כן, אם נותנים עם כן, ברד כן. כזה, עושים להם משטרה, כן. ופה פוליס. כן, כן, כן. כן. אני רואה גם בתל אביב לפעמים אנשים כן. כאלה. אז עוד פעם, בוא נחזור ללנדסוור. תגיד, זה שכתבו את השם שלך שאתה נפצעת, כן. שרשבסקי, אז הרי הלצים יכלו מיד לבוא לחפש אתכם, מי זה שרשבסקי? אבל אני לא היה להם סדר כזה. זה לא עניין אותם. לא היה להם סדר. או כנראה שהם שנו את הבולשביקים יותר מאשר את הלנדסוור, זה מסתבר. אני חושב שעם הלנדסוור הם הסתדרו אחד שתיים, לא? לנדסוור, הגרמנים הפסידו הקרב, גרמנים בלטים הפסידו הקרב, ומה שהיה לקחו איתם, ואני זוכר, לקחו כל הברונים האלו וכל המשפחות בפרובינציה וירו אותם למוות, כן? כולם. מי? כולם. הלטים? לטבים, כן. כן? סידרו אותם באופן אכזרי מאוד. לטבים דמוקרטיים. כן, גם את ה... אני חושב שרק עם הסובייטים היו להם דברים קשים. זה היו באופן רשמי, אבל בלתי רשמי הם גמרו עם הברונים האלו. אבל הברונים היו כולם ביחד בליבאו ו... לא בליבאו, הם היו בפרובינציה שם, היה להם בתים שלהם, ארמונים שלהם וככה. איפה הם תפסו אותם, אז הם, אני פעם ראיתי על יד צסיס משפחה שלמה... ארוגה. ילדים, זקנים, כולם ירו אותם. מי עשו זה? הלטים הנאציונליסטים? לטים דמוקרטים. זה לא דמוקרטים, מה זה דמוקרטים? זה היה הצבא של אולמניס כבר. אולמניס, כן, דמוקרטים. או, הם היו דמוקרטים. הם היו דמוקרטים. אולמניס? אולמן היה דמוקרט. כן? כן, כן. אני אגיד לך, הם היו אנשים שמאוד אהבו המולדת שלהם. והם עשו מה... פטריוטים הם היו. פטריוטים, ועשו מה... לטביה הם עשו באמת יוצא מן הכלל. אבל מה, הם היו בדרך, הם הפריעו לרוסים ולגרמנים. ועוד דבר רציתי לציין, זה האנשים, הצבא הלטבי, הלאומי, לאומי, הקומוניסטים, האדום, צבא אדום, לטבי. לטישקי אסטרלקי. אסטרלקי. הם הצילו בולשביקים ברוסיה. לא הם, אז לא היה ברוסיה בכלל בולשביקים. איך אתה יודע את זה? זה אני יודע, אני יכול להסביר לך אם זה מעניין לך. אבל זה אתה יודע מתוך... זה מה שקראת בספרים, אם קראת בספרים, אני לא צריך לקרוא. כן, בעיתון, לא ידוע. לא, אני חשבתי... אני יודע שהלטישקי אסטרלקי היו במשמר ה... במשמע העיקרי של לנין. לנין, וטרוצקי, אצל טרוצקי הם היו הכי... ששמרו על הקרמלין, אבל הם... קולצ'אק, דניקין וכולם, הם השמידו, הם השמידו. אבל הם היו מאוד ברוטליים, אמרו. כן. ופה אתה מספר דווקא שהם החזירו את הנדוניה... לנו. אילו אנשים, באמת, אז זה מה שעשה את זה, הוא היה ידוע מאוד, כמו ברוטלי מאוד. הוא היה ברוטלי מאוד, והוא החזיר את זה. היו ביניהם אנשים לטביים גם כן, חברים שלך או קרובים שלך בצבא האדום הלטבי הזה, אתה זוכר? לא. הרי היו גם ביניהם יהודים, לא? מעט. מעט? לא, אני לא יודע. בלטישקי, אסטרלקי, היו אבל מעט מאוד יהודים. אבל זה היה צבא יוצא מן הכלל. כן. בכלל, לטבי, הגוי, הוא אחד מהטובים בכלל בצבא, אחד מהטובים מה שיש בכלל. היה רק בצבא ריטוב, היה אחד קצין יהודי בצבא לטבי, ריטוב. איזה לטבי? דמוקרטי, אולמניס, כן. היה אחד, ריטוב שם שלו היה. אבל בזמן המלחמה אז או אחר כך? אחר כך. אחר כך, אז לא היה בזמן מלחמה. לא, אני לא זוכר. כי אני לא זוכר.
ריטו. אני מחפש שמות הברשים שלו, לא ראיתי. ריטו. יכול להיות שהוא היה אחרי 1920. כן, כן. היה צבא גבוה, קצין גבוה? לא, לא. אבל שם יהודי קצין זה היה כבר איזה דבר. לטננט. לא, הם לא לקחו. טוב, אז אני חושב שאנחנו דיברנו הכל. או שיש איזה דברים, אולי יש לך עוד שמות של יהודים בלנדסוור שאתה... זה קשה לי, בני... אני לא זוכר. היו גם יהודים שהיו בעלי אחוזות, נכון? או יהודים ככה, לנדווירדן, חקלאים? זה היו בקורלנד, כן. שם, בקורלנד. אתה לא פגשת כאלה? לא, לא. היו שם יהודים בקורלנד. אבל בלנדסוור לא, לא פגשת כאלה? לא, לא, לא. בלנדסוור אני לבד לא פגשתי יהודים, אבל אחר כך נברר לי, אחרי כמה שנים פגשתי כמה אנשים, אמרו, כל אחד אמר, אני הייתי בלנדסוור, אני, אבל לא בגדודים האלה מה שהיו בקרב. מי הם היו האנשים האלה שדיברו איתך? כמה אנשים? יהודים רגעים? כן, רגעים. רגעים? מתי אתה, אתה אומר ש... אתה התחלת להצטער על זה, או משהו כזה, לא היה לך נעים שהיית בלנדסוור. זה גם בלטביה היה לך לא נעים, או רק שיצאת אחר כך? לא, אחר כך, מתי הייתי ציוני. אבל זה לא היה אנטי-ציוני, הדבר הזה, נכון? זה לא היה אנטי-ציוני, זה היה... בכלל לא היה, שם לא היה, אבל זה היה הצבא הכי ריאקציוני, מה שיכול להיות היה הכי השחור, מה שיכול היה... אם היה שחור, אז למה לקחו יהודים? זהו. לא לקחו יהודים. קשה מאוד היה. עובדה שלקחו אותך. לי לקחו, לא לקחו הרבה. אבל אני גם לא שמעתי שהם היו אנטישמיים במיוחד. אני לא ראיתי את זה, אבל אחר כך כל הצבא, מה שבגרמניה, נלחמו נגד בולשוויקים, נגד קומוניסטים, כן. ונגד... זה היו... גרעין היה משם. נכון. גרעין היה משם. כלומר, אתה חושב שמהם אחר כך באו נאצים? אחר כך? כן. בלטיקומר. זה כן. היו גרעין של הנאצים. חבר שאי אפשר לראות. היה אחד, ברון פפר, או פפר שלהם. אני חושב שהיטלר גם אותם לא אהב בסוף. לא, לא, לא. לא היה פרובלמות שלהם, הם כבר לא קיימו, בכלל לא היו. מה זה טרויה? טרויה זה... התנדבות, תרומה. לא, טרויה זה... מישהו ישר והוא... את רואה את זה, כן, כל הלב. בשביל הגינות. להגינות בזמן קשה. זה נקרא האורקונדה. זה היה לי גם כן, זה עם השוור, זהו. היה לי באיזשהו מקום דבר כזה. הסמל הזה היה... סמל, אני לא זוכר איפה אני שכח. היה לי סמל הזה, כן. טוב. מה שרשבסקי, אני חושב שאנחנו סיימנו. אם אין לך עוד משהו... לספר. כן, רק דבר אחד רציתי להגיד, אבל אני מצטער מאוד. אני פגשתי בן אדם אחד, מה שהיה בצבא יודיניץ'. יודיניץ' היה רוסי גנרל, מה שמאסטוניה הלך בכיוון לנינגרד. ואני לא ידעתי, הוא סיפר לי, זה הוא היה בקבלריה של יודיניץ', והוא היה כבר לנבסקי פרוספקט, עד נבסקי פרוספקט הוא בא. הוא היה. היה כזה חברמן, זה אני לא ראיתי עוד בן אדם כזה. גוטשלק, אני חושב, היה שם בערך כזה היה שם שלו. אני... מתי הוא סיפר לך זה? הוא סיפר לי מאוד בריגה, אני הייתי בצבא הלטבי, אז פגשתי אותו במקרה. הוא גם היה בצבא הלטבי אחר כך? לא, הוא לא היה בצבא. יהודי לטבי. הוא היה יהודי רוסי, מה שגר במקרה בריגה. במקרה בריגה, והוא התנדב ליודיניץ'. היו אנשים יהודים... היו, כן. היה אחד יוקטון, שהוא איבד את הרגליים שלו. הוא כתב ספר ברוסית. אז הוא היה... הוא היה ביודיניץ'? כן, הוא היה בארמיה
על שם הנסיך ליבן. איפה? בבלטיקום גם כן, הוא נלחם נגד הבולשביקים וגם נגד הלטבים. ואחר כך גם הוא לקחו אותו בחזית לנינגרד, ושם הוא... ליבן היה, כן, היה ארמיה ליבן. כן. בהתחלה הוא היה באיזה בטליון פוליצייסקי של המשטרה, רוסי, רוסקה ירוטה, אוכרני בלטיקי, גם כן בריגה. היו שם גרמנים ורוסים. הוא בא גם כן, מספר את הסיפור שלך, התנדב, כן, בחור כן, בן 17 היה... וחצי. זה היה בזמן, יכול להיות זה היה בזמן הבלטי של לנדסוור, היה בריגה, אז הם היו שם חלק של רוסים גם כן, כן הלכו, כן, יכול כן, להיות. כן. שם הם הלכו אחר כך ליודיניץ' כולנו. כן, כן, כן. ליודיניץ'. אבל הם היו תפקידים משטרתיים, מה שאתה מספר פה ברמת גן, מה שאתה עשית. זה מה שהם עשו בהתחלה בריגה. אחר כך לקחו אותם לחזית והם... זהו. אז אתה חושב שקראו לו גוטשלק? בערך משהו כזה, לא בטוח. אבל הוא היה בקוולריה של היודיניץ' והוא היה כבר בהתחלת נבסקי פרספקט. ואחר כך דווי אברטנה. כן. הפסידו. הפסידו. הכל עשו לטישסקי סטרלקי. גם שמה? גם בלנינגרד. נו, אז יצא שיהודים נלחמו שם, נגיד יהודים? גם כן. אתה חושב שלא היו ביניהם יהודים? לא, מעט מאוד. בצבא האדום הייתה דיוויזיה בינלאומית, אינטרנציונלית. מתי? אז, באותו זמן, והם באו, קראו לזה גם דיוויזיה לטבית, והם באו לליטה הצפונית. במג'ייק וזה, ושם כנראה כן היו יהודים, כן, לא, לא בטוח, אבל נדמה לי ששם היו יהודים. זהו, אז אנחנו סיימנו, ותודה רבה למר שרס שרשבסקי. אתה תקבל את זה בכתב, אנחנו נשלח לך את זה מירושלים, האוניברסיטה בכתב, ושני אקזמפלרים, אחד בשבילך ואחד שתחתום ותחזיר לנו. אז תודה רבה עוד פעם, וסוף הרעיון. Thank you.